חברות וחברים, בעוד פחות מחודש אסיים תקופה של 15 שנים בעיריית ירושלים, 10 שנים בראשות העיר. אני אוהב את ירושלים בכל ליבי ורוצה בהצלחתה יותר מכל. בשביל שירושלים תמשיך לצמוח, אני רוצה לבקש מכם באופן אישי. הצביעו עבור זאב אלקין לראשות העיר ולרשימת ירושלים תצליח וירושלמים למועצת העיר. אני מכיר באופן אישי ולעומק את כל המועמדים. שר זאב אלקין הוא המועמד היחיד עם ניסיון ניהולי שיכול להוביל את העיר מורכבת ביותר בעולם, עם תקציב של 9 מיליארדי שקלים ו10,000 עובדים. זאב הוא אדם חכם מאוד, מבריק, בעל גישה פתוחה, שיגיע מעולם האקדמיה באוניברסיטה העברית לירושלים, לכנסת, לממשלה, ושר קבינט ושר לענייני ירושלים, עשה דברים גדולים למען העיר. זאב הוא יחיד שיוכל למנוע מלחמות בין המגזרים השונים וישמור על ירושלים כבית של כולם. תושבים יקרים, אני אוהב אתכם. בכל מקום אליו אלך, תמיד אשאר נאמן שלכם ושל ירושלים.